את התבלינים שלי אני מחדשת בדרך כלל לפי עונות השנה, ועכשיו אני אוהבת לחדש את המלאי של הסומק. בדרך כלל אני טוחנת אותו עכשיו, אני כותבת אותו אחרי החגים, אבל רק עכשיו אני טוחנת, נשאר לי עדיין סומק משנה שעברה, ולכן עכשיו זה זמן מעולה, בדיוק נגמר לי, ובפסח זה זמן מצוין להכין את התבלין מחדש. הסומק הוא פרי של עץ אוגה בורסקאים, יש לו את הפירות האדומים קיים האלה. התבלין עצמו הוא הציפה של הפרי, ובתוך הציפה של הפרי יש גרעין שחור. את הגרעינים אנחנו לא אוכלים, הם קשים ולא טעימים. לעומת זאת הציפה חמוצה וטעימה מאוד מאוד. אז מה שאני עושה, אני מפוררת את האשכולות היבשים למטחנת תבלינים. טוחנת אותו בפולסים. אני מסננת את הפרי מהגרעינים השחורים. הציפה עדיין דליקה, למרות שהיא התייבשה הרבה זמן, ולכן אני לא ממש מצליחה לסנן אותה כמו מסננת רגילה. אולי חלק כן, אבל אני תמיד אצטרך גם קצת לעזור לה. איזה סומק יפה. מי שקונה בחנויות תבלינים סומק סגול, זה לא דומה לצבע של הסומק האמיתי. תראו איזה יפה הוא. ואני שומרת כמובן בצנצנת זכוכית. אני חושבת שיספיק לי כאן לחצי שנה לפחות. את הגרעינים של הסומק שנשארו לי, אני יכולה או להכין מהם חליטה מרוכזת, להכניס למים חמים ולהפוך ללימונדה, או לזרוק בגינה, לפזר ולקוות שיגדל לי אוגה בורסקאים בגינה, שזה דבר ממש נחמד. ואם אתם רוצים לבוא ללמוד עוד, אתם יכולים גם להיכנס לבלוג שלי באתר פורסט ווינד, רוח היער. יש לי באינסטגרם, בפייסבוק, ויש לי קורסים ממש מעניינים, סדנות ביער, ליקוט, קליעה, גילוף, הריגה. בואו, תצטרפו אליי. חג שמח לכולם.